שלום לכם, אני כאן עם מיכל מילגרום מור, ויש לי ככה, לאחרונה התחלתי לעבוד יותר עם האינטואיציה, ואחד מהדברים זה, עם האינטואיציות שעלו, זה שחלקכם צריכים להיות אצלה ביום שישי הקרוב בסנה. אז הזמנתי את מיכל, והיא, כמובן, כמו שיש דברים כאלה באינטואיציה, גם יש לה בדיוק את החלון זמן הפנוי, שנקליט לכם ונספר לכם מה הולך להיות אצלה בשישי. היי מיכל. היי, אז קודם כל, תודה שהאינטואיציה שלך אמרה שחלק מהאנשים צריכים להיות. זה כיף. אולי בעצם אני אומר שכל מה שאני עושה הוא מאוד מאוד מחובר מצד אחד לרצפה הפרקטי, אני מאוד מאוד על האדמה, אבל הוא תמיד מחובר למעלה. זאת אומרת, כל מה שאני עושה בחיים שלי, העסקים, הזוגיות, הקריירה, כל מה שקשור, בא מתוך חיבור מאוד מאוד פרקטי למציאות, אבל הוא תמיד מגיע מתוך חיבור לבריאה וליקום. וזה בעצם מה שקורה ביום שישי הקרוב. יום שישי הקרוב זה בעצם מפגש שקורה פעם בחודש, כל מפגש עומד בפני עצמו, זה נקרא מפגש החניכות. מה זה אומר חניכות? אני במשך 5 שעות על הבמה, עם עקבים בדרך כלל, לצידי דוב יגאל המאסטרו שמנגן בלייב ומתקשר מוזיקה, והפעם יש איתי זמרת שהיא גם מנטורית בפני עצמה וקוראים לה נעמה הראל, ומה שאנחנו בעצם עושים בשעות האלה, אני פשוט בהתמסרות מוחלטת, ואני פשוט, שים לב, מתקשרת במשך שעות מידע רלוונטי בהתאם לנושא שיורד. והפעם הנושא לדעתי הוא נושא מאוד מאוד מצד אחד מופשט וקשה לתפוס אותו, ומצד שני מאוד מאוד נוגע בכולנו. הוא נקרא מסע אל הערה. זה לא סתם שאמרת עכשיו שבזמן האחרון אתה יותר עובד עם האינטואיציות, כי כולנו בזמן האחרון, אוקיי, יותר נפתחים, משהו בנו יותר מחובר, אנחנו יותר קשובים לרגשות שלנו, לתחושות שלנו, להדרכה שלנו, אומרים בשפה הרוחנית, וזה בעצם המטרה של היום הזה, אני פשוט יתקשר אנרגיה, או יתקשר חניכה, ומה שמגניב בחניכה, זה בניגוד למדיטציה שאתה צריך לעצום עיניים ולעשות מה שמישהו אומר לך לעשות, ואז המוח שלך מתערב, לא מתערב וכדומה. חניכה זה פשוט אומרת שאני מתקשרת איזשהו מלל, איזשהו מידע, והמערכת הגופנית שלך פשוט מגיבה אליו. ומתוך התגובה הזאת אליו דברים נפתחים אצלנו בטווח הרחוק, וזה ממש ממש מגניב. זה חווייתי מאוד. זה נשמע כך, וספציפית לצערי אני בשישי הזה לא יכול להגיע, אבל זה בהחלט נשמע חוויה. למי זה, אמרת לי ככה בשיחה המקדימה שזה לא בהכרח מתאים לכולם? למי זה... תראה, מי שלא שמע בחיים שלו על אנרגיה או מדיטציה והמוח שלו הוא what you see it what you get, אין לו מה לעשות שם, בסדר? אבל מי שמשהו בו כבר נפתח והוא כבר מתחיל להבין שהחיים הם קצת מעבר, והמילה תקשור לא מפחידה אותו גם אם הוא יסתכל על זה בתור איזושהי חוויה שמיכל ממציאה משהו על הבמה. מי שיש בו כבר איזושהי פתיחות מסוימת, ויש בו יותר מזה, יש בו את הרעב לדעת מעבר, זה בדיוק בשבילו, כי זה מה שאני עושה, אני מורידה את המידע דרכי ומפשטת אותו לדברים שאפשר ללעוס אותם ולעשות איתם דברים אחר כך. מעולה. ומה, איפה זה קורה? מתי? קניון ארנה, קודם כל שתדע שאני כל אירוע שכזה אני גם מקליטה, אז אני אשלח לך הקלטה למרות שאתה לא יכול להיות ביום שישי. אז זה קורה ב9 בבוקר בקניון ארנה, זה בערך עד 2 בצהריים, אנחנו בדרך כלל ממליצים לבוא להכל, אבל גם אם אי אפשר לבוא להכל זה גם בסדר. ו, ו, ומה שמגניב שם באמת שאנחנו באמת מקליטים את הכל ועורכים ככה שכל המשתתפים גם מקבלים את הכל ערוך הביתה אחר כך. מעולה. קניון ארנה בהרצליה. נכון, בגלריה, בקומה השנייה, ממש ממש ליד הנהלת הקניון. מעולה. אז אני חושב שלחלק מכם זה כבר בטח מדבר או מרגיש בבטן שאתם צריכים להיות שם, ואני אצרף קישור שאפשר גם בטח לקרוא את פרטים נוספים, ודרכו בוודאי. להירשם. נהדר, אז תהנו, מי ותספרו לי גם אחר כך, אחרי שהייתם. ותבואו ותגידו שבאתם מעומרי. נכון. תודה נהדר, רבה. תודה מיכל.